שלום, חבר'ה. תכירו את מאור? זה מאור. חדש אצלנו? מכירים אותו שלום שלום כזה, רואים אותו לפעמים מסתובב בעבודה. נראה שהוא בחור נחמד בסך הכל. וזה מאור. מכירים אותו מהמילואים או מהיסודי, והוא הראשון שמתייצב כשצריכים לעבור דירה נגיד. למה כשהוא מעונה ומרוחק הוא מאור, אבל פתאום כשהוא עולה על מדי בית הוא מאור? למה המנון הלאומי הוא התקווה, אבל אם מציגים אותו בטקס רשמי הוא הופך להתקווה? קוראים לזה נקמת היידיש. ההבדל בין מאור למאור הוא עניין של התאמה, איזה חלק של המילה אנחנו מדגישים. עם האור, ההגייה היא במלרע, הדגש הוא על העברה האחרונה, סוף המילה. עם מאור, ההגייה היא במלאל, הדגש הוא על העברה האחת לפני האחרונה. אז למה לפעמים זה ככה ולפעמים זה דווקא ככה? או אולי דווקא ככה? איך השינוי הזה יוצר הבדל במשמעות הרגשית של מילה או של שם? כדי להבין את זה, צריך לחזור אחורה לסוף המאה ה-19. לתקופת התחייה של השפה העברית. משפה כתובה, שמשמשת בעיקר לתפילות ולתקסים, העברית הפכה לשפה יומיומית. זה משהו שלא קרה מאז המאה השנייה, למעט כמה ניסיונות זניחים בדרך. מחיי השפה, ובן יהודה בראשם, היו צריכים לקבל הרבה מאוד החלטות. מן הסתם היו צריכים להמציא המון מילים, אבל גם היה צריך להבין איך בכלל הוגים אותן. לכן סוגיה מרכזית שעמדה על הפרק הייתה אם לאמץ הגייה הספרדית, שנחשבת מלראית, או הגייה אשכנזית, שנחשבת מלאלית. הגייה היא עניין קריטי, היא קובעת את המוזיקה של השפה. צרפתית, למשל, היא שפה מאוד מלראית. ליברטה, אגליטה, פרטרניטה. מלראי. ספרדית היא 80% מלאלית, ובאיטלקית אפילו לקחו את זה צעד אחד הלאה, או אחורה, ומדגישים הרבה מילים בעברה השנייה לפני האחרונה. מה שנקרא מלאל דה מלאל. יואו, איזה יופי, זה היה נראה שלא נהנה מזה. באמת? וואו, סבלתי כל רגע. בוא נעשה ניסוי. איזו מהגיות הבאות נשמעת כאילו היא באיטלקית? פרגולה, פרגולה, פרגולה. לא צריך להיות בהכרח דוברי איטלקית כדי להרגיש שהאופציה השלישית היא הנכונה. וזה מה שמחיי השפה גם רצו לעשות לעברית, להעניק לה את המוזיקה שלה. ובבחירה בין ההגייה הספרדית מלראית לאשכנזית מלאלית, הספרדים ניצחו. שזה קטע, כי רוב מחיי השפה באו בכלל מרקע אשכנזי. איך זה קרה? בגדול, בן יהודה עצמו מאוד הושפע מהקהילה הספרדית של ירושלים, אפילו שהיא דיברה בצורה אחרת לגמרי מהעברית שהוא נחשף אליה עד אז. אבל הסיבה העיקרית שההגייה הספרדית נבחרה היא היסטורית ובלשנית, כי היא קרובה יותר לעברית המקראית, הקלאסית. אבל האשכנזים לא פראיירים. המילול עדיין מצא את הדרך לשפה שלנו. יש משהו שאני קורא לו נקמת היידיש. כלומר, אוקיי, זה לא תקין לדבר באשכנזית, אבל בסלנג, בשפת הדיבור, אנחנו מרשים לעצמנו. וזה עוד ביטוי להשפעה הרבה שיש ליידיש על העברית החדשה. שפות מלאות בחוקים, אבל הן גם יודעות לספוג לתוכן השפעות משפות שונות, סלנגים ולשבור את הכללים, ואז ככה נוצרים הבדלים בין שפה תקנית לשפת דיבור. ופה נכנסת היידיש. היא השפיעה על העברית בשתי דרכים עיקריות. האחת, צורת הגייה של יצורים, שזה בעיקר ויתור על חטא ועין גרוניות ועמוקות, והדרך השנייה, ענייננו, המילאול, או נדידת טעמים, כפי שקוראים לזה באופן רשמי, שזה בעצם אומר מעבר מלשים דגש על העברה האחרונה של המילה לעברה שלפניה. אחד המילאולים הכי בולטים שקוראים בעברית קורא בשמות. ניסים, דינה, רינה, צילה. אגב, צורה נוספת של מילאול השם היא פשוט הקיצור שלו. לכן אברהם המלראי הופך לאבי במילאל. רפאל, רפי, בנימין, בני, או ביבי. המעבר מהתקני המלראי לרוב ללא תקני הוא בעצם טון של חיבה. את מילול השמות אנחנו גם רואים בשמות של מקומות. למשל חיפה וחיפה, בת ים, בת ים, נתניה, נתניה. אבל זה לא קורה רק בשמות, זה קורה גם במילים. כפרה זה צורה מלאלית שהמילה כפרה. אנחנו כאן עשינו דבר מעניין, אנחנו לא רק עברנו ממלרע למלאל, גם שינינו משמעות. כי כפרה זה מילה מאוד כבדה ביהדות כידוע. כפרה זה כבר, אתה חמוד, אני אוהב אותך, בובה. זה מילה שיצר בן יהודה. אבל כשאנחנו רואים בובה, זה כבר כינוי חיבה, קצת סקסיסטי, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אם מישהו שואל אותי כמה זמן נותר, לא תמיד יש לי חשק לענות לו. זאת צורה מאוד פורמלית. אני אומר כמה. אז המילול האשכנזי אשכרה אחראי לחום ולאינטימיות בשפה העברית. זה מדהים. זה לא מדהים?
המשחק הזה עם ההתאמה מאפשר לאנשים לבחור את צורת ההגייה שמתאימה להם ואת רמת הקרבה שהם רוצים לבטא. כמו ההבדל בין מאור היבשושי מהמשרד למאור המלך שאנחנו מכירים מלא שנים. מאורי. האמת שאחת הצרות בסיפור הזה זה שגם המילה מלעל נהגד במלרע וזה ממש מקשה לזכור מה זה מה. זה היה הרבה יותר נוח אם נגיד היינו אומרים מלרע ומילל. ומילל.